חצי שנה האחרונה עשיתי הפסקה. למה? כי רציתי לשנות כיוון, באמת לשפר גם את השירה, באמת לשפר גם את ההופעה. זהו, כי לא רציתי להגיד, אבל בקליפים שלך אתה כאילו לא שר מספיק. נכון. אתה קצת מעל הפיץ'. נכון. מעל הפיץ'? כן. אתה השופט החדש בכוכב הבא? שמע, יש לי הבנה מוזיקלית. כן? אני למשל יודע שאת שרה נורא והיום. אבל זה לא צריך הבנה מוזיקלית, זה רק צריך אוזניים.